אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי יד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגלה עקרה, בקיבוץ פניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים האהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצעלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. שי תדגום שוב מן היין, לאחר שהתחייבת לפרנס את רעייתך תשקיע אותה בעצמך מן היין. ולסיום הטקס, גבירותיי ורבותיי, לסיום הטקס, בפרק קל"ז בספר תהילים מובאת השבועה שנשבעו הגולים על נהרות בבל לאחר חורבן בית ראשון. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיכים לא יזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. ראש שמחתי זו השמחה הראשית, שמחת הקמת בית חדש בישראל, כפי שאיה ושי עשו ממש ברגעים אלה. דווקא בשעה הזאת כשהם מקימים את ביתם הפרטי, עליהם להדגיש את ההזדהות וההשתייכות שלהם לבית ישראל הכללי שסמלו בית המקדש בירושלים. בית המקדש בירושלים לצערנו עדיין חריבים, ומרבית העם שיצא לגלות טרם שב לישראל. לכן כאקט סמלי וכהזדהות אנחנו לוקחים כלי שלם ומנפצים אותו להדגיש את אי השלמות של חורבן הבית וחורבן ירושלים. שי שים את הכוס תחת רגל ימין, ולפני כן תאמר את פסוקי השבועה לירושלים. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.